להתחיל, אגב, בטח ממש כמוכם, ממש כמוכם, גם התוכנית שלי הייתה אמורה להתחיל עכשיו בכמעט 20 קבוצות של תלמידים בבתי ספר באופקים ופה ביבנה, והכל עכשיו נעצר. אז אני מעבירה את הידע שלי בדרכים אחרות ויוצרת את הסדנאות וההרצאות האלה. יש לי קורסים דיגיטליים, אני נשואה ויש לי 3 ילדים. אז הייתי שמחה שתכתבו לי מה זה מבחינתכם להיות שפויים בימים האלו. מה זה אומר? מה, איך אתם לוקחים את המילה שפויה? הדר, את תוכלי להקריא לנו מה שהם כותבים? הדר, את איתנו? כן, בטח. יופי. אמ, כי אני לא יכולה גם להציג מצגת, אני כן יכולה. אוקיי. אז בואו נראה. בואו נראה. מה כותבים לנו בצ'אט? לעבוד, לשלוח את הילדים לגן, לשמור על שגרות שהיו לפני 7 באוקטובר, נכון מאוד. מה זה עוד להיות שפויים או להיות בשפיות כזו או אחרת? אני רוצה להגיד לכם שמבחינת ההגדרה, אז השפיות זה מישהו שהוא מיושב בדעתו והוא יכול לתפקד, בסדר? באקדמיה יש איזושהי הגדרה כזו של בריא בשכלו, מיושב לדעתו. לחגוג אירועים, לצאת, כן, נכון. בעצם כאילו אנחנו רוצים לחזור לשגרה הקודמת שלנו, זה להיות שפויים, כי זה מה שאנחנו מכירים וזה מה שאנחנו רוצים חזרה עכשיו, והמציאות קצת, איך לומר, קצת השתנתה, מאוד השתנתה. להיות שפוי זה גם להיות מסוגלים לתפקד, להיות גם למעלה, גם למטה, להמשיך קדימה, להתקדם, לחגוג, לצאת, נכון? אה, רוצה להזיז את המצגת, יותר מדי חלונות במסך. סלחו לי רגע, אני צריכה להקטין את המסך שלי, אוקיי. אז שפויה, שין זה שינוי. כל המציאות שלנו השתנתה. מהשבת הארורה הזו של 7 באוקטובר, טרפו לנו את הקלפים וטרפו לנו את הלב ואת הנשמה, וכולנו ככה הזדעזענו. ומאותו רגע שינוי זה השגרה החדשה שלנו, ואם אפשר לומר, השגרה שלנו היא גם שינוי מתמשך, שגרתי כל הזמן. כמו שכתבו פה, להחזיר את הילדים לגן, לבתי ספר, כל פעם מוצאים לנו הנחיות אחרות, עכשיו אה, שולחים את אלה, עכשיו מותר התקהלות של 20 איש, עכשיו אסור, העבודה שלנו לא חזרה לשגרה שלה, הכל בעצם שונה, והשגרה משתנה מיום ליום. כל פעם מחדש משנים לנו את השגרה, אוקיי? זו שגרה לא נעימה לנו, אנחנו לא בחרנו בה מרצון, ולפעמים בחיים אנחנו בוחרים במצבים כאלה לא נעימים מתוך הרצון שלנו. פה ממש לא, זה פורס מז'ור, זה משהו כזה באמת עליון. הייתי בקופת חולים לפני שבוע וחצי, התקררתי, וזה לא עזב אותי. אוקיי? אני מניחה שזה הנפילה גם הרגשית הזו והזעזוע של מה שקרה פה. אז הגוף שלנו גם מגיב לשינוי הזה, הנפש שלנו והגוף שלנו. והמנהלת של המרפאה אמרה לי, יואו, אני מתגעגעת לקורונה. הייתי רוצה, לפחות בקורונה, יכולנו לצאת לרחוב, לעשות הליכות, עכשיו גם את זה אני לא יכולה לעשות. וחברה אמרה לי, אני מתגעגעת להתלונן על להסיע את הילדים כל היום לחוגים וחברים וזה וזה וזה. לאן הגענו, אוקיי? זה שינוי מטלטל, ולפעמים בטלטלות האלה אנחנו מתעוררים הכי טוב שאפשר. זה לוקח קצת זמן, אני מאחלת לכולנו שרק להחזיק את הידיעה הזו שהשגרה החדשה שלנו זה השינוי והשינוי זה שגרה משתנה, יעזור לנו קצת לפתח פה איזושהי גמישות, ובאמת מה שנקרא לזרום, אבל גם להוביל בשינוי הזה שנוצר לנו. וזה אומר שאנחנו צריכים לבנות לעצמנו שגרה חדשה. אם הילדים נמצאים בבית בבוקר ויש זומים וחלק הולכים לבית ספר וחלק חוזרים, מבחינתי בין 8 ל-12 אני לא יכולה לעשות שום דבר, אני לא יכולה להיכנס לריכוז בשום משימה שקשורה לעבודה שלי, כי אני כרגע בתמיכה עם הילדים, בארוחות, אז אני מנצלת את הזמן הזה לכביסות ובישולים וסידורים,
כל מה שאפשר לארגן ולהתנהל בבית ביחד עם זה. זו סתם דוגמה אישית שלי, איך אני יוצרת שגרה קצת שונה, קצת הפוכה, בסדר? אמ, כשהילדים שלנו חולים, כל מי שהיו לו ילדים אי פעם, אז באמת החוקים קצת משתנים, נכון? אז גם עכשיו החוקים צריכים קצת להשתנות, ואנחנו צריכים להבין שלא רק אנחנו נפגענו מהמצב הזה, אלא כל מי שבסביבה שלכם, גם הוא חווה איזשהו קושי. ואם לפעמים יש התפרצויות ושינוי בתגובות ורגישות יתרה, אנחנו כולנו חייבים להבין שזה אצל כולם, זה לא רק אצלנו, ונדרשת מאיתנו פה איזושהי עבודה פנימית מאוד מאוד גדולה. בסדר? אז השגרה שלנו צריכה גם להשתנות באיך שאנחנו מתנהלים בתוכה. זה פיוס, זה פוקוס על פיוס. וכולם מדברים, כוחנו באחדותנו, מבחינתי זו ממש לא סיסמה דרך אגב. אנחנו באמת צריכים להיות יותר פייסנים, יותר חומלים, יותר באחדות. קודם כל אחד ואחת עם עצמכם. קודם כל, אנחנו צריכים להבין שאנחנו בסיטואציה אחרת, ויכול להיות שאנחנו לא נתפקד עכשיו במיטבנו. יש כאלה שבמצבים כאלה מתפקדים הכי טוב בעולם, ויש כאלה שלא. וגם אלה, אני אגלה לכם סוד, שמתפקדים ממש טוב, ועושים הרצאות, ומרימים ומחזקים אחרים, יש להם את הרגעים הפחות טובים שלהם. כי אי אפשר לנטרל את עצמנו, אנחנו בני אדם, קשה לנו לנטרל. אבל מה שאנחנו כן יכולים זה לנסות להחזיר את עצמנו כל פעם לפיוס הזה, קודם כל עם עצמי. אז התפרצתי על מישהו, אני נושמת, אני פחות אלקה את עצמי, אתם פחות צריכים להיכנס להלקאה עצמית עכשיו, לביקורת, על דברים שפחות מצליחים. ראיתי באיזושהי קבוצה מישהי שעשתה שאלון לנשים, מה הייתם רוצים עכשיו לקבל? מתכונים, זו קבוצה אצל תזונה בריאה וכאלה. מתכונים לתזונה בריאה, סדר יום, אימונים לירידה במשקל, והרוב המוחץ ביקשו ממנה את המתכונים הכלילים ליום יום. זאת אומרת, כולנו צריכים להבין באמת בסוג של פייסנות עם עצמנו ופיוס, שכרגע אנחנו צריכים לבחור את הקל כמה שאפשר, כמובן להציב לעצמנו מטרות, אבל זה לא יכול להיות כמו במצב רגיל. אנחנו במלחמה, זה מלחמה קשה. אז שימו לב איפה אנחנו שמים את הלב שלנו. תמיד אומרת, תשומת לב זה איפה אתה שם את הלב שלך, איפה את שמה את הלב, זה תשומת לב, זה איפה שמים אותו. ואנחנו רוצים לשים אותו באמת במקום של פיוס, גם עם עצמנו, ואמרתי קודם, שכל מי שמסביבנו גם מושפע מהסיטואציה, אז גם עם מי שמסביבנו. ואם מישהו יתלהם לידינו, שלא ניגרר, וגם נגלה איזושהי פינה של הבנה בתוכנו, כי כולם, כל אחד חווה את זה אחרת, ואנחנו לא יודעים מה קרה לו 5 דקות קודם. זה נכון תמיד, אבל עכשיו זה נכון הרבה יותר. בהגדרה של האקדמיה, אז פיוס זה לעשות שלום בין יריבים, להפיג רוגז על ידי התנצלות או פשרה וכדומה. ואם אנחנו ניתן דוגמה אישית גם לבני הזוג שלנו, גם לבני המשפחה שלנו, לחברים ולחברות שלנו, לילדים שלנו, ונראה להם שאנחנו מחפשים את הפשרה, שאנחנו מתנצלים, שאנחנו באקט של פייסנות ופיוס, אנחנו רק נגדיל את זה יותר, וכל מי שבמעגלים שקרובים אלינו יגיבו באותה צורה גם כלפינו וכלפי עצמם. זה נקרא משהו, אפקט אדוות המים, אף פעם אי אפשר לדעת עד כמה רחוק השינוי יגיע, ומעגלים מתפזרים ברגע שאנחנו מחליטים על שינוי ודבקים בו. וו עומדת באמצע המילה, ולא סתם, הוו זה ויסות, וזה בעצם איזשהו שמירה על שיווי משקל מאוד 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 עדין, מאוד, סוג של איזון. וזה נכון בכל תחומי החיים שלנו, שאנחנו צריכים, שוב אמרנו, לקבל שהשגרה היא שינוי עכשיו ולהיות גם בפיוס. אנחנו צריכים למצוא איזשהו איזון חדש בחיים שלנו, נקודות איזון חדשות. זה אומר שאיזון של רגש ושכל, גם אם משהו נראה לנו לא הגיוני, אנחנו לא ניתן לרגש שלנו להלהיט אותנו או להטיף למישהו או לעצמנו, בסדר? זה איזון בגוף, באכילה,
בין מתוק לבריא, אז אולי אנחנו נרשה לעצמנו בפיוס קצת יותר, ואנחנו עדיין צריכים לשמור עלינו, כי האוכל שאנחנו אוכלים, גם פיזית וגם רגשית, מאוד משפיע על התפקוד שלנו. אצלי למשל בבית, אז בימים שאני פותחת את הבוקר עם הילדים, זה קודם כל קערת פירות, וקצת להכניס בתודעה לפחות שאנחנו מחזקים את עצמנו, בסדר? יש מסר לאוכל כשהוא בא כאוכל מחזק. לאזן בין נתינה לקבלה, אוקיי? אז ראינו בשבועיים שלושה האחרונים נתינה מטורפת. אנשים מתנדבים ללא הכרה. אני באמת מעריכה את זה ומתרגשת מזה מאוד, ויחד עם זאת אנחנו צריכים לשים לב כמה אנחנו נותנים מעצמנו. אם אתם רוצים לתמוך אפילו בהורים, בשכנים, בחברות, שימו לב שאתם שמים את הגבול הזה ואתם גם שומרים משהו לעצמכם. זו נקודת איזון מאוד מאוד חשובה. הנטייה שלנו לתת בכאלה מצבים היא מאוד מאוד גדולה, ואם אנחנו נאבד את האיזון, אז אנחנו יכולים מאוד להחליש את עצמנו, וזו לא המטרה. אנחנו חייבים גם להטעין את עצמנו וגם לקבל דברים טובים אלינו, לנפש שלכם, לחיים שלכם, להוויה שלכם, לעשייה שלכם. אני כבר ארחיב על זה ואלמד אתכם גם את תרגיל הכפתור. הבטחתי 3 תרגילים. לווסת בין זמן מסך וזמן אחר. אחר זה קריאה, התפתחות אישית, זה שאתם פה עכשיו ומקשיבים להרצאה. כולם מדברים על להקטין, לצמצם קצת את כמות החדשות. אני חושבת שרוב האנשים שאני מכירה כבר הגיעו לאיזושהי רוויה מהחדשות ומתחילים להקטין אותם לבד. עדיין כדאי מאוד לשים לב מה אנחנו רואים. אני פותחת פייסבוק, אני לא רואה חדשות, אנחנו לא מדליקים חדשות בבית, יש לנו ילדים קטנים, ועדיין אני פותחת פייסבוק ואחרי 3 דקות הלב שלי מתפוצץ, נקרע, בסדר? זה בכל מקום נמצא. אז תמננו לכם את זה, תשימו את זה בכמויות הנכונות, תווסתו את זה ותאזנו את זה, כמה אתם נחשפים לכל המראות הקשים, לעדויות, באמת. זה ממש ממש חשוב עכשיו לשים לב איך אנחנו מבסטים את הדברים כדי שכל אחד ואחת מכם תשמרו על האיזון הפנימי שלכם, זה ממש חשוב. זה לווסת בשביל עצמכם, וזה כמובן גם לווסת את מה שקורה בבית מסביבכם, או במקום העבודה, אם אתם יוצאים החוצה וזכיתם לצאת לעבוד כל יום, שזה ממש בריאות במידה מסוימת, אז לעשות איזשהו בלנס, איזשהו איזון, כי שומר עליכם. לאזן בין קיבוץ והרפאיה. אם אנחנו כל היום מקובצים ודואגים ולחוצים, זה מחלחל פנימה, בסדר? אנחנו צריכים למצוא דרכים קצת להרפות, קצת לשחרר, קצת לנשום. 10 דקות לצאת לשמש ולנשום. קצת להקשיב אפילו לאיזה מדיטציה קצרה, לעשות שיחה עם חברה, לראות תוכנית מצחיקה. ממש, הקיבוץ של הגוף שלנו זה הקיבוץ של הנפש שלנו, ההרפאיה של הגוף שלנו, השחרור, הצחוק, זה מקום שהוא מאוד מאוד חשוב גם לנשמה שלכם. ואני רוצה לעשות תרגיל קצר, שהוא תרגיל הכפתור. נראה לי בינתיים לפי מי שראיתי כאן, אז רוב המשתתפים שלנו זוכרים שפעם היה כפתור כזה שמסובבים אותו כמו הדימר, אז כפתור של הווליום ברדיו, נכון? בטלוויזיה. היום אנחנו לוחצים על הפלוס והמינוס, אבל היה כפתור כזה שהם מסובבים. ואני רוצה שתחשבו שאתם שומעים שיר שאתם ממש לא מסוגלים לשמוע, לא סובלים אותו, זה מעצבן אתכם, אתם שומעים מוזיקה מרגיזה. אז מה אתם עושים עם הכפתור? הדר, אפשר קצת לפתוח את הרמקולים כדי שהם יוכלו קצת לדבר איתי בתרגיל? כל מי שרוצה לשתף עכשיו, אז המיקרופון שלכם נפתח מבחינתנו. הן יש פה לגמרי מישהו? יכולות לפתוח את ההשתק. הן יכולות? כן, כן, הן יכולות. הן עושות את זה אוקיי, אז בעצמן. אתם יכולים לפתוח את
יש פה מישהו שרוצה לשתף? מה אתם עושים כשאתם שומעים משהו שאתם לא אוהבים לשמוע? גם בצ'אט זה בסדר. לכתוב. מה עושים כשאנחנו מורידים שומעים? את הווליום או אה, סוגרים. סוגרים, מחלישים, נכון, מעולה. אז אני רוצה שתחשבו רגע על רגש שאתם לא אוהבים שעולה. יש לכם רעיונות לרגשות כאלה בימים האלה? יש לי לגרש מלא, אבל אותו, אני אשמח שאתם ככה תשתתפו קצת. לגרש אותו, את מי? את הרגש. איזה רגש? את דיברת על רגש שאנחנו לא רוצים נכון, שעולה, אז איכשהו לגרש אותו, לא תמיד זה עובד. אוקיי. אני רוצה לגלות לך סוד שזה ממש קשה לגרש רגשות, כי הם כולם קיימים בתוך כולנו, ואני פחות מאמינה בלגרש אותם. אני מאמינה בלדעת להחליש אותם, לדעת לא לתת להם לנהל אותנו וקצת לנהל אותם, אבל לגרש אותם זה עושה בדרך כלל את ההפך. המאבק הזה של לגרש רק מגדיל את הפוקוס, מה שדיברנו עליו קודם. אבל איזה רגש למשל היית רוצה לגרש היום? היום, ספציפית בתקופה בתקופת, הזו. את כל הביקורת, יש לי המון ביקורת, וגם לי וגם לכל כל סביבתי. אה, זה קשה לי עם הביקורת הזאת, כי זה לא תורם לנו בעצם. אוקיי. ואיך זה גורם לך להרגיש כשאת מתחילה עם הביקורת? זה אני פחות, אבל אני שומעת את הביקורת מסביב, ואני חושבת שזה מחליש אותנו. אה, מחליש. כן, גורם לך להרגיש חלשה. כן. אוקיי. מעולה. מישהו פה חווה פחד? חווה פחד בימים האלו? דאגה? ברור, כשיש אזעקות זה כמו בום בלב, הפחד הזה. נכון, נכון. זה מקפיץ את כולם. אוקיי. כשהייתה... לי זה פחות, לי זה פחות דווקא אזעקות, כמו שנוסף לנו מימד נוסף במלחמה הזאת. האזעקות אני דווקא מרגישה קצת יותר שאנחנו במקום יחסית בטוח פה ביבנה, יחסית. כן. ויש מרחב מוגן, שהוא מוגן מאוד טוב והכל, והילדים איתי, אבל העניין הזה של המחבלים זה תוספת מאוד שמדירה שונה מעיניי בשלושה שבועות האלה. מסכימה. ואני רוצה להזמין אותך רגע להסתכל על זה מנקודה ככה קצת פילוסופית, אבל אמיתית. אנחנו בדרך כלל מפחדים ממשהו שעלול לקרות, מכל מיני תסריטים שעלולים לקרות בראש שלנו, שלא קרו עדיין. בסדר? אני לא מדברת על טראומה או משהו כזה, מישהו שחווה וזה מציף לו את כל הרגשות האלה, זה עניין אחר. אבל פחד בדרך כלל הוא ממחשבה שמשהו עלול לקרות. ונכון, אוקיי. אבל היא קרתה, לא לנו, אבל היא קרתה. נכון, נכון, בסדר, ואמרתי קודם, הפחד הוא לגיטימי, אני לא מנסה לרגע למחוק אותו, ואני גם לא עושה איתכם את התרגיל הזה כדי לבטל אותו, בכלל לא. אני חושבת שאנחנו נמצאים עכשיו עם הפחד הכי הישרדותי נטו שיש, שזה רגש הישרדותי, פחד, והרבה פעמים בחיים הוא מאוד מאוד טוב לנו, כמו הרבה רגשות אחרים. אנחנו מפחדים לגעת באש, אנחנו מפחדים לגעת בחשמל, אנחנו מפחדים להישאר במרחב לא מוגן כשיש אזעקה, כי אנחנו יודעים אוקיי? אז הפחד הוא שומר עלינו בסך הכל, הוא בסדר, הוא רגש טוב, אוקיי? הוא באמת רגש הישרדותי, הפעם הוא קצת יותר מוקצן. אז כולנו מסכימים שהיינו רוצים להחליש אותו, נכון? גם את הביקורת הזו, גם את המתח שיש באוויר. אין ספק שאלה רגשות שאנחנו פחות אוהבים. ואני רוצה רגע אחד שתתאמנו שנייה לחשוב על נקודת זמן שהיה לכם ממש, אם אני אקח את הדוגמה של ליאת ביקורת, או את הנקודה של פחד, מי זאת הייתה, סיגל או טלי? אני רואה שיש שתיים עם מיקרופון פתוח. היא דיברה? טוב. אז אני רוצה שתחשבו רגע על סיטואציה מאוד מאוד ספציפית.
נעלמת לנו. לא שמענו ליאת? נעלמת לנו, לא? אוקיי, לא. הביקורת. סליחה? אורלי לא שמעו עכשיו בכמה שניות האחרונות, היית מקוטעת. לא שמענו. אוקיי. אז אמרתי שאני רוצה רגע שנתרגל איך אפשר קצת להחליש, לסובב את הכפתור שמאלה ולהוריד את הווליום של רגשות שאנחנו לא רוצים. זה יכול להיות פחד, זה יכול להיות ביקורת שמעלה רגש של אי נעימות, זה יכול להיות דאגה, זה יכול להיות כעס. אגב, יכול להיות שמישהו פה חווה הרבה יותר כעס וסטרס ומתח כזה שגורם לו להיות יותר כועס או מתפרץ בבית. זה משהו שהוא מאוד מאוד קורה בימים כאלה, בסדר? אני רוצה שתחשבו על מצב מסוים, על רגע מסוים שזה קרה. אתם יכולים לחשוב על הרגע הזה? יש לכם איזשהו רגע בזמן, ליאת, אם אני אקח את הדוגמה שלך, שהתחלת לדבר עם חברה שחושבת כמוך, ושתיכן התחלתם לראות את הביקורת, ואתן מלהיטות אחת את השנייה ומספרות ומדברות ומשתפות, שזה מצוין גם לשתף, ואז זה מגביר את התחושה הלא נעימה הזו בפנים. זה קרה לך? כן, אבל את לא קלטת אותי, אני מדברת על הביקורת כלפי הממשל, לא... אני לגמרי קלטתי אותך. כן, הבנת. כן. אוקיי. כן. כן, כן, כן. ובדרך כלל קורה לי שלא מסכימים איתי, זאת אומרת, אני גם בקטע של ביקורת, אבל כרגע אני מרגישה שצריך להניח קצת. נכון. אז אם יש רגע ספציפי, זה כל הזמן קורה לי. אוקיי. וכשעולה לך הביקורת הזו, ולחילופין מישהו שעולה לו פה, עולה לכם הפחד או הלחץ, איפה בגוף את מרגישה את זה? כשאת מתנצחת עם מישהו שלא חושב כמוך, והביקורת מתחילה ככה לגרום לך להרגיש לא נוח, איפה זה בגוף? בלב. בלב. אגב, זה מקום שגם מי שמרגיש פחד בדרך כלל מרגיש דופק מואץ וכאלה, כן? אז הרבה קורה באמת בלב. הכאב הוא כאב לב, הרי גם הביטוי הוא כזה. נכון, נכון. אז אני רוצה רגע שתחשבו על המצב הזה, על רגע אחד, תחשבי על שיחה אחת שהייתה לך, או שכתבת פוסט בפייסבוק, או שהגבת למישהו, וראית הבעת את הדעה שלך, ועם מישהו שלא חושב כמוך, וזה הצית בך משהו, את הכאב לב הזה, או הפחד הזה שמא משהו יקרה, בסדר? ותחשבו רגע על המקום הזה, ואם אתם יכולים פשוט לסובב טיפה טיפה את הכפתור ולהחליש במעט את העוצמה של מה שקרה כאן. זה אפשרי? את מצליחה לחשוב על זה ולעשות? כן. מעולה, יופי. ואני רוצה שתסובבי עוד קצת את הכפתור. אתם ממש יכולות לעשות את התנועה הזו ביחד איתי. זה מעין עוגן קטן כזה, שרגשות לסובב קצת שמאלה ורק להחליש את העוצמה. בסדר? רק להחליש את זה. זה בעצם נותן לי את השליטה. ברגע שאני מסובב את הכפתור, אני שולטת בתגובה שלי למצב. נכון. ולו במעט. את יודעת, כל שליטה קטנה היא עולם ומלואו. ממש. בסיטואציה הזאת, כן. כן. עכשיו, זה קל. כאילו, אם תעשי את התנועה הזו כמה פעמים, וממש תנסי כל פעם להחליש את העוצמה, להחליש את העוצמה, להחליש את העוצמה, משהו קצת משתחרר. זה מה סליחה? שנקרא wishful thinking. אם הייתי יכולה לעשות את זה, זה היה פנטסטי. את יכולה להתחיל לתרגל, כל הקטע של התרגילים האלה והכלים האלה, זה באמת לתרגל אותם כשאנחנו לא במצב של המצוקה. אנחנו חייבים לתרגל אותם כשאנחנו בסבבה עכשיו יושבים עם כוס קפה ומקשיבים להרצאה. עכשיו זה הזמן שאפשר להחליש קצת את העוצמות של הרגשות שלנו. ובשאיפה שכשנגיע לסיטואציה הזו בפעם הבאה, אז משהו כבר יוטמע בגוף שלנו ונגיד, וואי, אורלי דיברה על הכפתור, אני אחליש קצת את הווליום. ואת יודעת מה? אפילו ב10% החלשת את הווליום, זה עולם ומלואו, כי הפעם ב10%, ומחר בעוד 2%, ועוד שבוע בעוד 10%, ולאט לאט זה הולך וקטן, וקטן. ויש עדיין תגובה, כי אנחנו בני אדם וזה מוטמע בנו, אבל היא הולכת
ונחלשת, ולפחות ברמה של החוסן הרגשי שלנו, שמרנו עלינו עוד קצת. ואיזה מדהים זה להכיר בזה רגע אחרי שהצלחנו לשמור על עצמנו עוד קצת. זו מתנה. כל פעם, אפילו בפרומיל של אחוז, זה בכלל לא משנה בכמה, כל פעם שהצלחנו קצת להחליש את הרגש הזה הלא רצוי, זה עולם ומלואו בעיניי. בסדר? בדמיון כמובן. להחליש שינויים, בדמיון, את מתכוונת. להרגיש את זה, אם את מתרגלת אז זה בדמיון, ואם את באמת בסיטואציה כזו, ותחשבי, וואי, הכפתור של אורלי, רגע, אני אחליש אותי קצת, אני אחליש את זה קצת, וזה אולי יעזור לך שנייה לנשום ולהחליש את זה קצת, ותרגישי קצת יותר טוב, קודם כל את, והסיטואציה תהיה קצת יותר נעימה. כן. זה practice makes perfect, ואת הפרקטיס הזה, כל הכלים הרגשיים, זה תרגול שחייבים לעשות לא בזמן מצוקה. קודם כל, גם כשילד מאוד מפחד או מאוד לחוץ, אז באותו רגע אני לא אתחיל להגיד לו, בוא נחשוב על אי ביוון ואנחנו משתכשכים במים, או בוא תנשום עכשיו ותירגע. זה לא ירגיע אותו, לא באותו הרגע. תמיד מפיקים שזה קצת יירגע, ילד שכועס. אנחנו בדיוק כמו ילדים בסיטואציות האלה, בסדר? רק בגוף יותר גדול. זו אותה נשמה, אנחנו מחכים שזה יעבור, ואז אנחנו מתחילים לתת כלים, כדי שכשזה יקרה בפעם הבאה, יהיה עוד כלי. לא בטוח שהוא יעבוד בפעם הראשונה, אבל זה באמת המון המון תרגול, בסדר? מעבירים ערוץ. אפשר גם להעביר ערוץ, זה גם מי שיותר קל לה לחשוב על השלט ולהעביר ערוץ לתוכנית משעשעת, זה אחלה רעיון. ואני רוצה שתדעו שכל כלי כזה עובד גם בכיוון ההפוך. אז אם פתאום יש רגע של שמחה, ומאוד קשה לשמוח בימים האלה, כי אפילו לחגוג יום הולדת, היה לי קשה לחגוג, לבת שלי היה יום הולדת, והיה לי קשה מאוד לחגוג. קשה לי לכתוב לאנשים מזל טוב, כי זה כאילו תקופה שהיא לא שמחה, אז אני לא שמה את האייקון של הליצן הזה שעושה טו-טו כזה, כי אני לא מרגישה בשמחה מלאה, בסדר? אבל עדיין עבר שבוע אחרי היום הולדת של הבת שלי, ואז חגגנו לה בשבת קטנה, רק המשפחה המאוד מאוד קרובה, כן? אבל הצלחנו להגביר קצת את השמחה, וכן קצת לשיר, וכן קצת לשמוח, ואנחנו ממש ממש מחויבים בשביל החוסן שלכם, ממש לעשות את הסיבוב ההפוך, את הפלוס של הרגעים שכן טוב לנו, שכן קורים דברים טובים. אני מניחה שכולכם שמעתם על החיילת שחזרה לביתה היום. איזה מרגש זה. איזה בשורה נהדרת. אפשר רגע לחגוג את זה ולהגביר את העוצמה של זה. נכון שזו אחת מתוך רבים, אבל זו אחת, היא עולם ומלואו. לאימא שלה אי אפשר לתאר את התחושה של נפתח עליהם, של כל הכאב זלג החוצה, אוקיי? אז אנחנו יכולים לשמוח בזה ממש, ממש, ולהגיד, וואו, כאילו, איך אנחנו מאושרות שזה קרה היום, אוקיי? זה הכיוון השני, זה לדעת למצוא את הנקודות האלה ולהגביר את הטוב שאנחנו רואים. ואם כבר דיברנו על לצערנו זה הטוב, ישר הפך לעצרת בחירות. אנחנו לא ניכנס אמ, טוב, היוד זה יש. וכולנו יודעים, תמיד אומרים לנו לראות את הטוב, לראות את מה שכן יש. תקשיבו, זו קלישאה, לא בהכרח. אני חושבת שוב נעלמת. כן, נכון, גם לי פתאום נעלמה. הדר? כן, נחכה איזה דקה עד שהיא תחזור אלינו. כן, משהו נעלם שמה. זה אולי אין לה קליטה. אורלי? חכי, אני אנסה להתכתב איתך. שומעים. לא שומעים. כן, רק שנייה, אנחנו ננסה לתקן את זה.
ירדה לגמרי. רק שנייה, תחכו, אנחנו ננסה לסדר את זה. הנה, היא חזרה אלינו. היי, כן, אני מתנצלת, אני מחפשת לעשות פה נתב אלחוטי נייד, הוא לא נותן לי, משום מה. כן, כי פתאום נעלמת לנו. אני יודעת, כן, אז אני מתנצלת. אז הייתי עד איפה שמעתם אותי? תתחילי בלראות את מההתחלה. היש. צו השעה כן. זה באמת לראות את היש, עכשיו מה כן יש. התחלתי לספר ש... שראיתי, פגשתי חברה שהייתה אצלי, והיא התחילה לספר לי על הקושי שלה בבית, על הקושי עם הילדים, התנצחויות עם אחד הילדים, על זה שהיא הייתה לבד, היא אם יחידנית, והיא הייתה לבד עם הבת הקטנה שלה בשבת אחר הצהריים, והיא הרגישה פתאום ממש ככה את הכל עולה. אני מלאת הערכה באמת לכל האנשים שהם לבד מגדלות את הילדים, בין אם הבעלים שלהם במילואים או שהם פשוט אימהות יחידניות. זו סיטואציה מאוד לא קלה ברמה הרגשית, והן צריכות הרבה מעטפת והרבה חיזוק. ו... ואמרתי לה, רגע, תשתרקי, פרקה. ואמרתי, אוקיי, אבל מה כן יש? תראי, את כאן. את עדיין מצליחה לעבוד מהבית איכשהו. הילדים שלך לומדים, יש לה ילדים מאוד חכמים, מבריקים בצורה בלתי רגילה. הכל בסדר. בית שלך נשאר מוגן, המציאות שלך היא בחוץ, השתנתה, אבל אצלך יש את אותם הדברים, הכל כאן, אוקיי? אנחנו ממש, מבחינתי זה מחויבות, פשוט לראות את היש. אנחנו פשוט מחויבות לראות שיש כל כך הרבה עדיין בחיים שלנו. ונכון, זו רק אחת, ונכון, יש עוד כל כך הרבה מה לעשות, אוקיי? אבל במקום לשים ייאוש, שימו לב, המילה ייאוש זה בשתי הקצוות את האותיות של יש, ובאמצע או. אז על מה אתם בוחרות? את היש או את הייאוש? מה הנקודה שאנחנו רוצים להסתכל עליה בחיים? כן. ובאמת אני מזמינה אתכם לתרגל יש, וזה משהו שאפשר לעשות גם כשיושבים בממ"ד, כשיש אזעקה. אז יש אזעקה. ומה זה אומר שיש אזעקה? דברו. רשמו לך יש. בצ'אט. רשמו לי בצ'אט. אני אסתכל מיד. יש זיקוקים. יש הרבה, יש אופטימיות, זה שם המשחק, יש זיקוקים, יש יקדם אותי, נכון? יש לי התראה, יש מערכת מאוד חכמה שמתריעה ומודיעה לי שאני צריכה להיכנס לחדר המוגן. איזה דבר מדהים זה, אה? עכשיו גם פה הדעות חלוקות, אתם יודעים. קראתי איזשהו פוסט של מישהו שכתב שאולי אם לא היו ממציאים את כיפת ברזל לפני 12 או 14 שנה, כמה שזה היה שם, אז לא היינו מגיעים לאן שהגענו, כי אי אפשר היה לסבול את כל המצב הזה, אוקיי? אז יש תמיד עוד פרשנויות ועוד משמעויות, אבל יש לנו אפשרות להגן על עצמנו. וכשאנחנו יושבים בממ"ד, אז יש לנו הגנה עכשיו. ואפשר להסתכל גם כתרגיל, אם מישהו לידכם נלחץ, אז מה יש פה? פיזית, במרחב, מה אתה רואה? אני רואה ספר, אני רואה כיסא, אני רואה... כשאנחנו מכוונים את המוח שלנו להסתכל על מה יש, אז אנחנו לרגע שמים בצד את הרגשות שעלו שנייה קודם, כי אנחנו נותנים לשכל לקחת פיקוד, בסדר? אז תרגיל של יש, הוא בא בכמה מובנים, הוא גם ביום יום שלנו, שכשאנחנו מתחילות ליפול למחשבות פחות טובות, לחשוב מה כן יש לנו עדיין בחיים שלנו, וכמה אנחנו מלאות ביש ולא רוצות את הייאוש. ומצד שני, כשאנחנו במצב של לחץ או חרדה או משהו כזה,
אפשר גם, או הצפה רגשית או כאב לב, כל אחת מהמקום שלה, פשוט לעשות תרגיל של מה יש פה עכשיו פיזית במרחב. לראות דברים ולציין לעצמי בכל רם או בלב. יש פה כיסא, יש פה שולחן, יש טלוויזיה, יש אותי, יש את הבן אדם שלידי, ואנחנו פשוט עוברים לניהול שכלי ולא רגשי. בסדר? אז יש הוא כלי גם תודעתי, אבל גם ממש טיפולי למצבים של פחד וחרדה. רבי נחמן מברסלב אמר אין ייאוש בעולם כלל, והלוואי שנזכה באמת לאמץ את המחשבה הזו. אני רוצה לעבור ונתקע לי. כן, אוקיי. אז רגע, עכשיו זה קופץ יותר מדי. ההי של שפויה, של המציאות השפויה שלנו, זו השפעה. ואנחנו צריכים להבין שכל דבר שאנחנו עושים, עושות, כל דבר שאתם חושבות, כל דבר שאתם אומרות, משפיע על המצב בעולם. אפקט הפרפר. כל בחירה שלנו משפיעה הלאה על עוד אנשים, על עצמנו, על הסביבה המאוד מאוד קרובה שלנו בהתחלה, אבל זה משפיע על עוד ועוד דברים. ואם אני אקח רגע את ליאת, אז מה שהצביעו בבחירות האחרונות משפיע על חלק, בסדר? עכשיו, היכולת השפעה שלנו היא מאוד מאוד מוגבלת. חייבים להבין את זה, כי יש דברים רוב הדברים בחיים האלה, כן, רוב הדברים בחיים ובעולם הם לא בשליטתנו, בסדר? מדברת על השפעה, לא על שליטה. סליחה חמודה, עוד כמה דקות, טוב? אני מדברת על השפעה, לא על שליטה. אין לנו כמעט שליטה על שום דבר, שלא תטעו. אנחנו יכולות לשלוט בהשפעה שלנו, בבחירות הרגעיות שלנו, אנחנו יכולות לבחור לתקן אותן, אבל אין לנו שליטה על רוב הדברים בעולם. בסדר? אנחנו לא שולטות על מזג האוויר, אנחנו לא שולטות על המצב הביטחוני, אנחנו לא יכולים לשלוט בזה. פשוט גדול מאיתנו. אבל עדיין, כל דבר שנעשה ישפיע מסביב על המון המון מעגלים ואנשים, וכמובן גם על עצמנו. וכשאני למשל בוחרת להרגיע את עצמי בהתנצחות עם חברה, אז אני מרגיעה אותי ואני קודם כל עושה טוב לעצמי, נכון ליאת? ואחר כך גם למי שנמצא בסביבה שלי מקבלת אותי רגועה יותר ונינוחה יותר, אוקיי? זה מתחיל לעבור עליו עכשיו, ולהפך, אם אני אחליט להילחץ או לפחד, אז ילדים למשל ממש מרגישים את זה. הם מרגישים את האנרגיות, וגם אנשים באופן לא מודע יכולים לפרש את שפת הגוף שלנו, את ההתנהלות שלנו, את איך שאנחנו מדברים, איך שאנחנו נשמעים, יש המון המון מאפיינים. אבל אנחנו לגמרי משפיעים הלאה את מי שאנחנו בוחרים להיות באותו רגע. אני מזמינה אתכם להיות באמת שליחים של אור. קראתי משפט ממש יפה, אני מאוד אוהבת אותו, שאומר שהאדם הוא עולם קטן והעולם הוא אדם גדול, ומה שיש בזה, יש גם בזה. אז כל אחת ואחד מכם, אתם עולם ומלואו, והעולם הוא אתם, הוא אנחנו, בסדר? הוא כולנו. והכלי האחרון שאני רוצה לתת לכם הערב, זו רגע של מדיטציה של אור, וטליה, אני בהרצאה, והילדים שלי באים להציץ, מתי זה נגמר? אז אני רוצה לעשות איתכם מדיטציה של אור, והמדיטציה הזו בעצם תהפוך אותנו לעוד שליחים של השפעה. אנחנו נעשה איזשהו תהליך שגם ימלא אתכם, וגם יטעין את הגוף שלכם, וגם יעביר איזושהי הגנה אליכם, ואנחנו נרחיב את זה ונכוון את זה על עוד אנשים ועל כל צבא ההגנה לישראל, על מדינת ישראל, ככה שאנחנו באמת נעשה רגע של שליחות גם לעצמנו וגם לכולם. לפני שנתחיל את המדיטציה, אני אשמח שתכתבו לי בצ'אט משפטים שעושים לכם טוב או שמרגיעים אתכם, כדי שאני אוכל לשלב אותם במהלך המדיטציה. ואני אתן דוגמה.
המשפט אני בטוחה, אהובה, מוגנת ורצויה, זה משפט שאני מאוד אוהבת, והוא עוזר להמון המון אנשים להירגע. פשוט מעין מנטרה כזו שאנחנו יכולים להגיד לעצמנו, שמענו אזעקה, אז עכשיו נגיד, אני בטוחה, אני אהובה, אני מוגנת, אני רצויה. בסדר? זו דוגמה. יש אנשים שמאמינים, אז יש להם כל מיני משפטים, וגם אני כזו. אני יכולה להגיד משפטים דתיים שבעצם שומר עליי ולהתחבר אליו בכל מיני משפטים דתיים. בסדר? אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, אבל אני כן אשמח שתכתבו לי בצ'אט איזה משפטים הרגיעו אתכם בחיים. מה אתם אומרות לעצמכם? גם להגיד הכל בסדר, זה גם מנטרה שמרגיעה, בסדר? אפשר להגיד הכל כשורה בעולמי. לא יודעת אם אתם מכירות, יש את לואיז היי וכל מיני מדריכות רוחניות, מדריכים רוחניים, שבעצם אומרים כל מיני משפטים, ולפעמים אנשים אומרים לעצמם, תנשמי, הכל בסדר, וזה כבר מכניס איזושהי רגיעה, ואני אחזור על זה כמה פעמים, וזה ירגיע אותי, אוקיי? אז אם יש למישהו משפט כזה, אתם מוזמנות, ואם לא, אז אני פשוט אתן לכם ניסים קורים, הכל עוד אפשרי, תעשי רק מה שאת אוהבת. מעולה, תודה שירה. עוד מישהו? רוצה מישהי? אתם רוצים לכתוב איזשהו משפט שמרגיע אתכם? אוקיי, אז אנחנו נתחיל. גם כשיש חושך, בסוף יגיע האור. מקסים, נכון, נכון המשפט. תודה על מה שיש, נכון, הנה זה מתחבר לנו ליש. אז אני מזמינה אתכם ממש, זה דקה וחצי של מדיטציה, אנחנו לא נעשה את זה כל כך ארוך. אהבה תנצח, תמיד הכי חשוך לפני עלות השחר. וואי, זה ממש משפט שאני הולכת איתו עכשיו. אני מזמינה אתכם ככה להתרווח. ומי שרוצה תעצום עיניים, מי שרוצה להישאר בעיניים פקוחות, אתן מוזמנות לבחור מה שנוח לכם. ואני רוצה שתדמיינו ברגע אחד, קחו איזה נשימה או שתיים עמוקות, למלא את הגוף ככה בחמצן. אתם יודעים, חמצן זה מה שנותן לנו חיים, הדבר הראשון שמעניק לנו חיים. זה ממש ככה נשאף חמצן מלוא הלב, ברוחב לב, בנדיבות, כן? ונוציא את כל מה שאנחנו לא רוצות עכשיו, כמה מטענים רגשיים שיש לכולנו. נשימה עמוקה, שאיפה, וממש לשחרר. מעולה, לשחרר, לשחרר, לשחרר. תרגישו שממש הבטן שלכם משתחררת. וקחו את יד ימין ותניחו אותה על אזור בית החזה. רק האקט הזה מאוד מאוד מרגיע. קחו עוד נשימה אחת ככה עם היד על בית החזה. תזכרו. אתן אהובות, בטוחות, מוגנות ורצויות. תמיד הכי חשוב לפני עלות השחר. אני רוצה שתדמיינו מקור של אור גדול, אינסופי, שיוצא מלמעלה ונשפך מעליכם. זה זרם כזה מלטף, אבל בנדיבות. ממש אור גדול, כמו עמוד, מפל, זרם של אור, שממלא את כל הגוף שלכם, מנקה מכם את הכעסים והחולשות וההטרדות והפחדים, ומטעין אתכם באנרגיה נקייה וטהורה. אנרגיה שמאפשרת לכם לעשות רק מה שאתן אוהבות. אנרגיה של ניסים והגנה. כשהאור הזה יורד, גם יש איזושהי ספירלה שככה מסתובבת מסביבכם ויוצרת הגנה. ממש ספירלה של הגנה, כמו קפיץ כזה, שהולך ומתרחב. ואתן מוגנות ואתן בטוחות ורצויות. נהדר. וככל שזה שוטף אתכם וממלא אתכם, אתן מלאות תודה על מה שיש. אתן יודעות שהאהבה תנצח. ואני רוצה שתדמיינו שהאור ממשיך לזרום והוא פשוט מתפשט, כמו נחל כזה, מתפשט לתוך החדר שאתן מצויות בו, עובר בין כל החדרים של הבית, ממש שוטף כל חדר בהגנה, בביטחון, באור, אפילו לחצר אם יש מסביב לבית, לבניין, אתם באזור מוגן, באנרגיות נקיות.
דמיינו את כל אחד מהאנשים שיקרים לכם. על כל אחד כזה יורד מפל, עמוד של אור, ממלא אותו, מטעין אותו, וספירלה כזו מסתובבת סביבו להגנה, והם מוגנים. ממש את הילדים שלכם, עוד ילד, עוד ילדה, בן, בת זוג, חברה, שכנה, אימא, אבא, דודה, ממש כל מי שקופץ לכם עכשיו לראש. והאור מתפשט, והוא מתפשט מסביב לבית ולשכונה שלכם, במקביל לכל אותם האנשים, גם איפה שהם גרים והם נמצאים, הוא שוטף גם את כל הבית שלהם ממש, הוא ככה מתפרס גם מהם. וככה אתם יכולים לחשוב על כל מיני ערים שאתם מכירות בישראל, יבנה, אשדוד, רחובות, נס ציונה, גדרה, ראשון לציון, ולהתרחב עוד קצת, אשקלון, גם לעוטף, דרומה, יהב, רהט, עד אילת, ממש, באר שבע, יורד, יורד. כל האור מתפרס, דמיינו את המפה הזו של ארץ ישראל שמלמדים אותנו, עד למשולש למטה של אילת, והוא עולה, ועולה דרך ים המלח, במרכז הארץ, בירושלים, בתל אביב, וחולון, בת ים, פתח תקווה, ומזרחה ומערבה לאורך החוף, עד למפרץ חיפה, הוא עולה לראש הנקרה ונהריה, ולרמת הגולן, ודרך הכנרת, והר תבור, כל מקום שאתם יכולים לחשוב עליו, האור הזה פשוט מתפשט ומטעין את כולם. ותחשבו על חיילים וחיילות, כאלה שאתם מכירים וכאלה שלא, על כל כוחות ההגנה, המג"בניקים, השוטרים, המתנדבים, על זק"א, על כוחות ההצלה, על כל מי שאתם רק יכולים לחשוב שפועל עכשיו באהבה לעם ישראל, ולשלוח להם אור והגנה לכל אחד ואחת מהם. זו הרגישה טובה, תמסרו להם שניסים קורים והכל עוד אפשרי, שהחיילים שלנו יחזרו לשלום, וגם החטופים, אני רוצה שרגע אחד ניקח את כל האנרגיה שלנו ונכוון אליהם, נשלח להם המון המון אור ואהבה והגנה ועוצמות. אנשים הרבה יותר חזקים ממה שאנחנו יודעים שהם. וגם כשיש שם חושך, בסוף יגיע האור. זה כבר מתחיל לקרות, והניסים קורים, ואנחנו מאמינים בהם, וגם הם יחזרו לשלום. ואנחנו אוהבים אותם, והאהבה תנצח. זה תמיד הכי חשוב לפני עלות השחר, ואנחנו שולחים להם את השחר. ומקווים שהוא יקרה בקרוב. תניחו את היד על בית החזה, ועוד יד מעליה. קחו נשימה עמוקה, כמה שיותר אור וחמצן. תזכרו שהאור הזה כבר קיים בתוככם, והוא ממשיך ומתמלא בכל רגע ורגע, והוא כאן תמיד כשרק תצטרכו אותו. ולאט לאט בזמנכם החופשי אתם יכולות לפקוח את העיניים. ולנשום, רגיל. זה תרגיל שאני התחלתי לעשות, פשוט חשבתי עליו ודמיינתי אותי, ואז התחלתי להרחיב את זה לאנשים שאני אוהבת, ואז התחלתי להרחיב את זה לכוחות ההצלה, ממש יומיים שלושה אחרי שהכל התחיל, ואני עושה אותו כמעט כל יום, אפשר לומר כל יום, אבל באמת אני מזמינה אתכם, פשוט קודם כל למלא את עצמכם, כל רגע שאתם רק רוצות, דקה, לפני שהולכים לישון, כשקמים בבוקר, במשך היום פתאום עולה ככה תחושת מועקה, ממש לעצום רגע את העיניים, לשבת דקה, לשים את היד על הלב, ולדמיין את האור הזה ממלא אתכם ואת כל עם ישראל, את כל החיילים שלנו, את כל המדינה, ממש לצבוע את המדינה באור של אהבה ושל הגנה. אומרים שאחת הדרכים הכי טובות לצאת מהדאגות של עצמנו זה לצאת מעצמנו. וכשאנחנו שולחים ומתמקדים בלשלוח אור ואהבה לכל מי שנמצא עכשיו במצב כנראה יותר מאתגר משלנו,
בלי לשים לב, הסתכלנו על היש, בלי לשים לב, ראינו שאצלנו השתנו דברים, אבל אנחנו עדיין, במצבנו עדיין טוב, וזה שומר על השפיות שלנו, וזה מאוד מאוד מחזק לתת חיזוקים לאחרים. אני ממש מזמינה אתכם לעשות את זה כמה שאתם יכולים. תזכרו שאתן עולם קטן, כל אחת ואחת מכן, ואתן משפיעות על כל העולם. ההשפעה שלנו היא אדירה. ההרגשה מעולה. מעולה, אני שמחה. מי שעוד רוצה לשתף? ממש היה כיף. יצאנו רגועות ככה להמשיך את הערב. מעולה. אז אני רק ככה אסכם את מה שהיה לנו כאן. דיברנו על איך להישאר שפויים ולייצר סביבה שפויה. בעיניי באמת הדמיון המודרך, המדיטציה הזו, זה דרך מאוד טובה לשמור על השפיות שלנו. דיברנו על זה ששינוי זה השגרה החדשה שלנו. ואם נשים את הפוקוס על פיוס, גם עם עצמנו וגם עם הסביבה שלנו, אז הכל יהיה הרבה יותר טוב. ויסות זה הסוד שלנו לאיזון, ולמדנו ככה להתחיל לסובב קצת את הכפתור ולהחליש את העוצמות של הרגשות שאנחנו פחות רוצים, וכן לתת מקום. מגיע לנו, החיים ממשיכים גם בשגרה החדשה, לשמחה ולהגביר את הדברים הטובים. דיברנו על זה שבתוך המילה ייאוש יש את המילה יש ואו, ומה אנחנו בוחרים, את היש או את הייאוש. ולראות את היש זה כלי לחיים, לתודעה יותר טובה, ולראות את היש ברגע של חרדה או לחץ זה לתת למוח שלנו את היש הפיזי, מה שיש מסביבנו, זה לתת למוח שלנו בעצם לקחת פיקוד לשכל ולא לרגש, וזה מחליש את הפחד והחרדה. וואי, זה בום. ואתן שליחות של אור, והייתן שליחות של אור הרגע, אם שמתם לב, כן. ואני אסיים במשפט, ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. וירא אלוהים את האור כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. וכל מה שצריך כדי לגרש חושך זה להדליק אור קטן, וכבר אין חושך. וואו, נראה לי שעוד שנייה מישהו מדליק כן. לנו אור. אז זה מערב ראשון. כן, וואו. שומעים את כזה זה חזק? חזק. נראה- כן, כן, כן. כן. אני כן, מקבלת ראשון. התראות כי אימא שלי שם. Mm. וואו. אז בנימה אופטימית זאת ובמשפט הכל כך יפה הזה, אני באמת, אורלי היה מקסים, אני מאוד נהניתי, ובייחוד לסיים ככה בצורה מרגיעה ואופטימית, זה בכלל נפלא. אז תכף אולי לבנות יש שאלות אלייך והכל, אבל אני רוצה שוב להגיד המון המון תודה לאורלי, והמון תודה להדר שנמצאת איתי כל יום, ורק להגיד לבנות שכאן ביום רביעי יש לנו מפגש גם מאוד מעניין על כתיבה תרפויטית עם לביאה קסטרו, ששווה שווה שווה להיפגש. זה אותו זום שהיום נכנסתם איתו בשעה 8:30. אוקיי. זה מה שהיה אמור אז להיות זה מפגש פרונטלי? עם מי? עם לביאה? כן. היה לנו כבר עם לביאה בשבוע שעבר גם בזום, אני כבר לא יודעת מה היה פרונטלי, אבל בפרונטלי כן, עם אותה לביאה, אבל הנושאים הם שונים שמתאימים לתקופה. כתיבה תרפויטית זה גם כן משהו מאוד מיוחד ומקסים, ושווה להתנסות. מעולה. אז תודה לכם. מי שרוצה לשאול שאלה, לשתף במשהו, אתן מוזמנות, אני כאן באהבה באמת. דיברתי איתכם גם על הוויסות של הנתינה, ועדיין אני חושבת שכל אחד, אם לחבר את הכל, יכול ככה באמת קצת לתת למישהו אחר, ולצאת גם מהכאב שלנו, וגם להתמלא, לתת זה לקבל באמת. הכל באיזון. כל אחד במה שהוא יכול. באמת כל אחת במה שהיא יכולה. אז אני שמחתי לתת היום את אותי אליכם. מי שרוצה לשתף עוד משהו, מה אתם לוקחות איתכם, מה ההרגשה שלכם? השטיפת האור הזאת, אני לוקחת אותה. זה עושה לי טוב. מעולה, מעולה.
וזה קל, את יכולה לעשות את זה באמת כל הזמן. כן. נהדר, תודה ליאת. תודה רבה לך, מרגש. והייאוש גם אהבתי. נהדר. עוד מישהי רוצה לשתף לפני שנסיים? משהו בצ'אט? תודה אורלי, בבקשה אורית. אז תזכרו, אהבה תנצח, והכי חשוב לפני עלות השחר. ובאמת עם הרבה אור ואהבה, אני מאחלת לכולנו שיהיה לנו המשך שבוע טוב ושקט, ועם הרבה הרבה בשורות טובות. אמן. אמן. ותמשיכו להפיץ את האור, ובאמת ככה לכוון אותו גם עליכם וגם על החיילים שלנו, על כוחות ההגנה שלנו, על מדינת ישראל. ובעזרת השם ביחד ננצח. אמן. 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 תודה שוב, ענת. תודה המון לי. המון תודה, ומי שירצה ללמוד עם אורלי בימים השקטים, שנקווה שיגיעו בקרוב, אורלי פותחת קבוצות אצלנו וגם לימודי NLP, אז שווה להתעניין. כן, לאורלי יש הרבה מה להעניק ולתת, ואני מקווה שמי שכאן תרצה להצטרף אלינו ביום רביעי, 8:30, באותו לינק לזום. תודה שיהיה רבה. לנו ערב שקט. תודה ביי. לכולם. תודה לילה אורלי טוב. והדר. ביי. ביי ביי.